איך בתוך משרד הבריאות יש רק 6 עובדים ואחוז הייצוג הוא 0.5? חוק זכויות החולה מתורגם ל4 שפות. המהרית לא נמצא שם. איך? אנחנו לא ישראלים? אנחנו לא יהודים? עם טענות אלו נאלצו נציגי המפלגות להתמודד בכנס בחירות שארגנה הקהילה האתיופית. בישראל חיים כיום כ-135,500 יוצאי אתיופיה, רובם כבר לא עולים חדשים. 74% ילידי הארץ עולים ותיקים, אך עדיין מיותם בלבד התבססו מבחינה כלכלית והשתלבו חברתית. המשפחות יוצאות אתיופיה תחת לקו העוני פה מעל 34%, 35%, וזה מטריד. ודעתי, ואני אומרת בתור עובדת סוציאלית, משרד הרווחה פשט רגל. ניתן לקנות לא בכל אזור שאדם רוצה לקנות, יוצא אתיופיה. זאת אומרת, בעיקר זה באזורי פריפריה. אז מדוע? כשהילד שלכם הולך בגן, הוא צריך לגזור ולהדביק, ומביאים לו עיתונים, ובעיתונים האלה אין ירד חום. מה הוא צריך לעשות? חלק מנציגי המפלגות ניסו לענות לטענות, אך לא תמיד בהצלחה. מותר גם לחברה לבוא ולומר, תגינו, אנחנו מבקשים סליחה. נעשי את הכסף כדי שהמגשרות הלשוניות תהיינה ותמשכנה. לא מדובר רק במגשרים, אלא מדובר בהנגשה, בסינגור עצמי של הקהילה. אני חושבת ששאלת של איבן הוא מכוון לשם, והתשובה שנתת לנו פתרה לא רחוק ממה שנכתה. האמת היא שהסכומים שניתנים ליציאה מרכזי קליטה לרכישת דירה הם סכומים לא מבוטלים. שלא ניתנים לאף אוכלוסייה. הם לא צמודים למדד. אני שמעתי בקשב רב את כל השאלות, לפחות תקשיבו לתשובה. אני גם לא חושב שמישהו שנמצא 18 חודש בארץ, בלי שגם לא בטוח שהוא חייב לקנות דירה. אני חושב שעלייה וקליטה זה לא הביזנס הפרטי של משרד העלייה והקליטה. חלק מהנציגים כלל לא התייחסו לטענות על אפליה נגד הקהילה האתיופית, ואף חבר הכנסת אלי בן דהן מהבית היהודי יצא מאולם. יש פה אוכלוסייה שמבקשת לראות את החיים שלה בישראל, ושאני יוצא בחוץ עם הילדים שלי, עם המשפחה שלי, רוצה שהסביבה לקחה בחשבון גם אותי. היום היא לא...